Pokemon! BFF forever. Oh my god. איפה הכבוד שלך, תגידי לי, בעצמרתות? רכיחה? תולעת? זחל? בסדר, הבנתי את הנקודה, קריסטיאנו. לטאה? סממית? רושן? סלמנדרה? בסדר, הבנתי. גמל שלמה? אורי כדורי? חומני? החילזון הזה בלי הבית שהכי מגיע לדרוך עליו בלילה ליחף? מה? טוב, בסדר, הבנתי. אומן, בוא רגע, אני רוצה לדבר איתך. מה? הכל טוב, מה קורה, אח שלי? המנהל, אתה חייב לראות את זה. עבודת שורשים של גיא דין. אירוע רודף אירוע. נו, אה?